שמה, פרשת שמה וכו'. כן, בנקודות האלה באמצע עמוד, זה תודה את עמוד ב'. במשנה ראינו, רבי יושב בן כוחה שואל, למה החכמים שתקנו לקרוא קריאת שמה סידרו את הפרשיות בסדר כזה, קודם קריאת שמה, ואהבת, והם שמוע ויומר, הרי בסדר של הפרשיות, זה לא ככה. בסדר של הפרשיות, שמה, ואהבת, כתובו לפרשת בית חנן. ואילו פרשת והם שמוע, פרשת עקב. ואילו פרשת ויומר, פרשת שתח לך בכלל. איפה, מקום אחר בכלל. אז מה, למה הסדר לך? אז הגמרא המשנה הסבירה, קודם כל קריאת שמה ואהבת שם קבלת על מלכות שמיים. אחר כך, ויהם שמוע, תקבל עליך עוד מצוות, אחר כך ביום, מצווה ציצית שנוהגת רק ביום, כן? אז לכן זה הסדר. מה זה עול מלכות שמיים? מה זה הכוונה עול? שהקדוש, מה פירוש עול? עול זה מסע. עול זה מסע, נכון. כן, אבל מה זה, אתה לוקח מסע של הקדוש ברוך הוא עליך? עול מלכות שמיים, שאתה תחת אדון, אתה לא אדם חופשי. להיות עם חופשי. כאילו מזכירים לך שאתה תחת, אבל זה שאתה לומד וזה שאתה עושה דברים מסוימים, אתה מרגיש שאתה תחת. הוא אדון שלך. כאילו הוא אדון שלך, הוא קובע לך כמו... כן, אבל לא, באיזשהו מקום שאתה לומד, אתה לומד כי אתה, זה, אתה לומד לשם שמיים, לא? כשהעבד אומר כן אדון, כן אדון, כן אדון, הוא מחויב להישמע על כל מה שהוא אומר. אבל כשאתה מתפלל אתה מבין שאתה לא סתם מתפלל לאוויר, אתה מתפלל למישהו. נכון, אבל עדיין זה לא מראה שיש לך אדון. תראה, יש הרבה אנשים שלא, ששומעים מסורת ככה, 50-50, באים להתפלל, זה נראה שיש להם אדון? אתה שהם רוצים באים, אתה שלא רוצים לא באים. להם אדון, מצוות אנשים לא מדע. אבל זה מבחינת גישה ומבחינת חשיבה. זה בא של הרבה אנשים. אבל זה מבחינת גישה ומבחינת חשיבה. אם אתה מודע לזה, ואם אתה... אם זה משהו שחינכו אותך, אם אתה מודע לזה שיש מישהו שמעלה לך. בגלל זה אתה בזמנים מסוימים שאומרים, בוא נעשה קבלת עול מלכות שמיים, ותזכור את זה כולנו, אוקיי, אומרים שם מלך, או נשמע ישראל שם מלך וכל הדברים האלה, בשביל להזכיר לנו. זה רק בעצם תזכורת? בוודאי. שיש מישהו מעליך? בוודאי, ברור. תקבל עול מלכות שמיים, ישמע ישראל, ואז... שים לב שאתה מתפלל גם אתה עמדה, ברוך אתה, אתה יכול לדבר איתו. נכון. זה לא באותו יחס של אדון ועבד, בצורה איזשהו מצב מלך. שכאילו הוא מדבר אליו פנים ופנים, עין עין. אז מתי הוא, כמו שהוא אומר, אדון ועבד, מתי הוא אבא שלך? הוא שתי. מקבל. לא, אבל יש נגיד, כמו שאומרים בצריך, עם גמנים, כמעבדים. לא, אבל נגיד לדוגמה שאומרים שיש, נגיד, את שם השם, יש אלוקנו, יש... אז יש לזה כל מיני תפיסות מסוימות. אם זה פעם חסד, אם זה... זה משהו אחר, חסד ורחמים ודין, זה משהו אחר. זה לא אותו דבר? האבא ואדון זה גם משהו אחר. אתה צריך להרגיש גם כמו עבד כלפי האדון, שאתה מצווה לעשות כל מה שהוא יגיד לך, בין אם זה נוח ובין אם זה לא נוח, גם כמו אבא, שאתה יודע, תמיד יש לך עבד ישעיה. אתה חושב שאתה כמו עבד כזה שיש לו איזה מיליון עבדים שכבר לא אכפת לו מהעבדים שלו, באים, אוכלים, יושבים, שונים, לא אכפת לו מהבריאות שלהם, לא? כמו אבא שדואג לכל אחד. יופי, בואו נמשיך. נתחיל, נניח, רבי שמעון בן יוחאי, הנה יצא לנו טוב ככה לפני הילודה לגבעות. רבי שמעון בן יוחאי אומר, בדין הוא שיקדים שמה לבעיה עם שמוע, שזה ללמוד וזה ללמד. בעיה עם שמוע לביומר, שזה ללמד וזה לעשות. רבי שמעון בן יוחאי אומר, טעם אחר לסדר של הפרשיות של קריאת שמע. הוא אומר טעם אחר, הוא אומר, פרשה הראשונה זה שמע ואהבת. פרשה הזאת מדברת על עצם החיוב ללמוד, שכתוב שם, ודיברת בה. מה זה ודיברת בה? תדבר בדברי תורה, תלמד תורה. אז זה הפרשה הראשונה, קודם כל תלמד. פרשה שנייה והיה עם שמוע, אתה עולה בדרגה. ולימתם אותם את ביניכם לדבר בה משבטך בביתך. אתה עולה בדרגה, אתה לא רק לומד, אתה גם מלמד אחרים. פרשת, ויומר, אתה כבר עברת לעשייה, למען תזכרו את כל מצוותיי ועשיתם אותם, מצוות עשייה. אז זאת אומרת, רבי שמעון בר יוחאי אומר לנו שקריאת שמע זה בסדר עולה. פרשה ראשונה, חובה ללמוד, פרשה שנייה, ויהיה שמע, ללמד, פרשת ביום השלישית, לעשות, ללמוד, ללמד, לעשות. שרבי שמעון נותן דברים בגמרא, וזה מחולק מתי הוא היה לפני במערה, לפני אחרי במערה. לא, זה לא חילוק, אלא יש אומרים שהשתנה יותר העניין הזה של ההקפדה שלו. לפני שהוא נכנס למערה,
אז הוא היה קפדן מאוד, היה קפדן מאוד, מחמיר מאוד. הרי שיצא במערה, כבר נהיה... רואים את זה במשהו... בפסיקה שלו? בפסיקה שלו. סיפורים במדרש, לא נעריך בזה עכשיו, שרואים שם את העדינות של איך מתייחס לכל אחד, איך שזה. אבל... בפסיקה... ההלכה לא משתנית לפי מצבי רוח. אבל דווקא כשהם יצאו במערה, אז הם ראו שמישהו עושה איזה משהו, אז... נכון, הם חזרו למרתכת. כי הם אמרו... אחרי שהם חזרו למערה, והיו עוד תקופה, אז שיצאו... שנה. תראה, ירדו לעם, ירדו לעם, אה? רבי שמעון, רבי שמעון, הבן שלו עדיין לא. כן. והוא פותח. בסדר. טוב, רגע, שאלה. מה השנה הזאת הועיל אליהם כאילו ש... שפתאום עכשיו נהיה בסדר? עשיתי... שאדם נמצא לבד, בודד, שצער, צער מערה, אל תחשוב שאלה עם צער. הוא היה 12 שנים לבד. יצא החוצה, אסף אנשים. חזר עוד שנה, פתאום נוסף. מה... או, אחרי שרמזו לו משארים את הדבר הזה, אמרו לו, להחריב העולמי, יצאתם? תחזרו לו למערה. אז אם אלה עכשיו התקופה הבאה שהוא היה בתוך המערה, כל פעם בראש שלו, למה אני נמצא כאן? בגלל הדבר הזה שאני מקפיד ככה את בני אדם. צריך יותר להוריד רמה. לדעת, אני לא ברמה שלי, בסדר, אני איתנו מקובל אליו. הרי הכל, נגלה אליו אליהו, לימד את הזוהר הקדוש, זה סודות גדולים, והסורים שלו נגדו לאף אחד בעולם. הוא זכה לזה, אבל לא כולם ככה. צריך לדעת איך להתנהג לכל אחד לפי ה... לפי ה... אני חושב שהוא היה שם במערה, לפני שנה, הוא היה ענות, הוא היה חייב להיות. שנה 13, כאילו זה מרתון שלו. אז זה כאילו מין מתרקח, כאילו... לא מרתון, לא עונס, כלומר. לא, אבל כאילו, בסדר, כאילו, חזור לו מעדיף, בסדר, אבל כבר... אני שם מחר, הוא מרגיש בסדר, אני יכול להגיד אני אצא. כן. כאילו, אני אתפחת מהכסר. אז הוא לא יודע גם כי אני מיתן אותו. כן, בוא נעשה. בקשה הגמרא, רבי שמעון בר יוחאי אומר סדר קריאת שמע, סדר עולה. ללמוד, ללמד ולעשות. עכשיו בקשה הגמרא, אתו, האם, שמע, ללמוד, איתבה, ללמד ולעשות, לטבה. והכתיב, ושיננתה, וכשרתה, וכתבתה. ותו, והיה עם שמוע, ללמד ודה איתבה ולעשות, לטבה. והכתיב, וכשרתה, וכתבתה. בקשה הגמרא, אתו, האם, פרשת שמה, יש שם רק את העניין הזה של ללמוד ודיברת בה, כתוב שם הרי גם כן ללמד. ושיננתם לבניך, או קשרתם להיות על ידיך, וכולי, או כתבתם. יש שם גם את העניין של ללמד. גם לימוד לאחרים, ושיננתם לבניך, וגם עשייה, או קשרתם, או כתבתם. נו, מה? בפרשה הזו יש את הכל. וגם פרשה שנייה, מה אמרת לי? פרשת דיים שמוע, יש שם רק את העניין של ללמד. ולימדתם אותם את בניכם ודבר בה. לא נכון? יש גם את העניין של עשייה. וכשבתם וכתבתם, אז גם כאן שם יש את העשייה. אז אם כן, מה רבי שמעון בר יוחאי אומר? בסדר קריאת שמע זה בסדר עולה. אדרבה, פרשה הראשונה יש כבר את הכל. מה עשינו בזה? ללמד גמרא לא. אלא הכי כמה. בדינו שתקדם שמע לבעיה עם שמוע שזה ללמוד וללמד ולעשות. והיה עם שמוע לביומר שזה יש בה ללמד ולעשות, ביומר אין בה אלא לעשות בלבד. הפך את הסדר. עד עכשיו חשבנו, אומר רבי, אומרת הגמרא, שבסדר עולה, בגמרא לא, בסדר יורד. כלומר, הדבר הכי חשוב, שמים אותו בהתחלה. פרשה ראשונה, יש שם גם ללמוד, גם ללמד וגם לעשות. לכן קוראים אותה ראשונה. פרשת והיה עם שמוע, יש שם את המצווה ללמד את הילדים, ושיננתם לבניך. ויש שם את העשייה, וכשבתם וכתבתם. אז ללמוד, זה דרגה שנייה, ירד בדרגה, פרשה שנייה. פרשת ויאמר, יש שם רק את העניין של העשייה. למען תזכרו את כל מצוותי ועשיתם אותם, וכו' וכו'. אז זה העניין של העשייה, נשאר לבד, בסוף. בסדר? יורד. זה טעמו של רבי שמעון בר יוחאי. עכשיו בקשה הגמרא, ותפוק להם, ידי רבי יהושע בן כורחה. למה רבי שמעון בר יוחאי מחפש לי כל מיני טעמים לסדר של הפרשה של קריאת שמע. במשנה ראינו כבר, רבי יהושע בן כורחה אמר כבר טעם, שמהפרשה הראשונה יש בה עול מלכות שמיים. קודם כל, לפני שאתה מתחיל לקיים מצוות, תדע מה אתה עושה, מי אתה עובד. דע אלוקי אביך ועובדהו. אז שמע ישראל, קבע מלכות שמיים. אחר כך, מה יהיה עם שמוע? חיוב של העשייה, חיוב של הלימוד, כן? קבלת עוד מצוות. אז מה אתה עכשיו מביא לי טעים אחרים? אומרת הגמרא, לכן אמי, חדה ועוד כמה. כלומר, טעם אחד, ונוסף לזה הוא אמר עוד טעם. חדה, כדי שיקבל עליו עוד מלכות שמיים, תחילה, ואחר כך יקבל עליו עוד מצוות.
ועוד משום דעית בעני מילי החנייתה. אומרת, גם אתה צודק, רבי שמעון בר יוחאי לא בא לסתור את הדברים של רבי יהושע בן כרוכה. רבי יהושע בן כרוכה אמר טעם טוב מאוד, שקודם כל אדם צריך לקבל עליו עול מצוות, עול מלכות שמיים, ואחר כך עול מצוות. בא רבי שמעון בר יוחאי ואומר, יש לי עוד טעם, טעם משני, מה יש לו להוסיף עוד טעם? שבעים פנים לתורה. לא חייב להיות שהדין עצמו יתחלק מותר, אסור, תמיד. דין אחד, מותר, אסור, ויש כמה טעמים. אז אני הוספתי עוד טעם, מה הטעם? פרשה ראשונה יש שם את כל העניינים, ללמוד וללמד ולעשות. פרשה שנייה יש שם רק ללמוד, יש רק ללמד ולעשות. פרשה שלישית רק לעשות. אז זה טעם נוסף, זה לא סותר את הטעם הראשון. כן, מספרת הגמרא, רב משי ידי וקרא קריאת שמה והנח תפילין ומצלה. אומרת הגמרא, רב, סדר יום שלו מה היה? היה קם בבוקר, נוטל ידיים, קורא קריאת שמה, מניח תפילין ואז מתפלל. ככה רב היה עושה. בבקשה הגמרא, ואיך יעביד אחי? איך רב היה עושה ככה? זה הסדר שצריך להיות. והתניה, החופר כוך למת בקבר, פטור מקריאת שמה ומן התפילה ומן התפילין. מכל מצוות האמורות בתורה. הגיע הזמן קריאת שמה, עולה ונוטל ידיו ומניח תפילין וקורא קריאת שמה ומתפלל. כן, זה ברייתא מאוד מעניין. בזמנה, הקברים של פעם לא היו כמו של היום. היום הכל נמצא על שטח אחד, יש כאלה שעשו קומות, זה כבר משהו נדיר. אבל בדרך כלל על שטח אחד, באדמה, שטח גדול, חופרים, חופרים, חופרים. בזמנה, היו הקברות בתוך מערות, כמו שאתם יודעים היום. מעוד פורה. יש מעוד פורה, כן. ליד חיפה, שם, איך זה נקרא שם? מה יש שם? לא. בטבעון, ליד טבעון. יש עדי יודע של חוני המעגל בתוך מערה. זה בחצור הגליל. כן, בתוך מערה. כן, לא נתמע לה בתוך הכל שם. ממש, ממש בתוך מערה. בתוך מערה. אתה יכול לראות כמיני. ועוד משפחתי. אני מסמיד הגופה עד ש... כל הבשר אלך. עצמות עשו אותן מהחוב ארוכה. זה ראיתי בג'ורין, אני לא יודע איזה... איפה? אולי זה לא של... בג'ורין, מהרוב בג'ורין. מה שאת של תנאים? לא. סתם אנשים. יש ליד טבעון, איך זה נקרא במקום שם? ליד... בית שערים. בית שערים. אני לא יודע אם זה יהודים אפילו. הבן, ככה. ביהודה. ביהודה. בית שערים. בית שערים יש מלא שם. יכול להיות בתוך פוחים? כן. לא חשבתי שם. אז זה ככה היה פעם, פעם היה מערה, גם כשאתה חוסך במקום, ככה יותר נוח, מוציאים. זה מערות משפחתיות משהו. כן, נכון. אבל את העצמות היו מכניסים במקום אחר, הייתה מצבה אחת לכל המשפחה. למה? תראו את הגוף המכניסים, אבל בתוך ארון מכניס את הכל. ארון מאבן. לא, גם ארון מעץ היה, גם ארון מעץ. עוד שהוא נרכש שם וזה, אבל ככה היה פעם. כתוב בגמרא כל פנים, היו מכניסים בתוך ארון. לפי הדמויות שהיו בגמרא, מה שמוזכרים שם, אני לא מאמין שלכל אחד יקום עצמות. אתה לא יודע, יש ערים שלמות שנבנו ובסוף מגלים שזה בנוי על עצמות. העיר אלעד לדוגמה. פתאום מצאו שטח מלא בעצמות, תוך כדי הבנייה, סגרו אותו. יש הרבה כאלה חושבים שפחדים שהם גרים, הבניין שלי נמצא על איזה בית קברות עתיק. כל שטח הר מאוד, אבל לא הולך. בכלל, אפילו בשביל המיוחד שעשו במירון. לא, בכלל. בכלל לא כל הגליל. כל הגליל. הרב ברחל אמר שיש איזו עמותה בירושלים, שהם יודעים בערך איפה כל... יכול לדעת. אולי שתנאי אפשר לדעת, רבנו הארי גילה הרבה. הארי גילה, הארי. ידע. רבנו הארי הוא היחיד שגילה, בלי זה לא יודעים הרבה דברים. הוא גילה, אמר, מקום פלוני מתחת לעץ פלוני, קבור פלוני. אז זה גם, סוף הצבע, על פי ההסמכה שלו, אף אחד לא יודע מה באמת זה. אבל אסתם אנשים, אף אחד לא יודע כמה אנשים נקברו וכמה, אף אחד לא יודע. כל פנים, הקברות של פעם ככה, זה היה בתוך כוכים. מה שאומר, היו חופרים עומק של אורך של 2 מטר, על רוחב של 6 טפחים. זה בערך יוצא חצי מטר. 2 מטר על חצי מטר, זה היה כל כוך, ככה זה היה כוכים של פעם. עכשיו, כשהיו חופרים את זה, זה עבודה קשה, הרבה יותר קשה מאשר לחפור בתוך האדמה ככה עם טוריה, אתה בא וגומר. בגירה, בסלע. בתוך סלע לפעמים, כן, זה ממש קשה, לא פשוט. אתה יכול לעבוד שם יום שלם. אז מה עושים? מי שעוסק בזה, מה יעשה עם קריאת שמע תפילה?
את אומרת, הברייתא, מי שחופר כוך למת בקבר, פטור מקריאת שמע, תפילה, תפילין, מכל מצוות למורות בתורה. למה? העוסק במצווה, זה מצווה. למה הבאת הברייתא הזו? לא הבנתי את מה, למה? עכשיו, עקרון הגמרא רוצה להקשות על רב, רב, הסדר יום שלו היה, שהוא היה מניח תפילין אחרי קריאת שמע, בין קריאת שמע לבין התפילה. התכלית של הגמרא זה להקשות על רב על הנקודה הזאת. שהיא מביאה קושייה, אז היא מביאה קושייה מהכל. אה, מהזמן הזה של בן אדם שלא... מהסדר הזה. כי כאן מה כתוב? הברייתא כתוב כך. מי שעופר כוך למת, פטור מכל המצוות, קריאת שמע וכו'. הגיע הזמן קריאת שמע, עולה... חברה קריאת של עצמו, זאת אומרת, כאילו, מי שחופר עצמו. כן, מי שחופר עצמו. מי שחופר עצמו, פטור מכל המצוות. מה קורה? כמו דימור המתים. אה? כן. יצא, לא, גם כן. יצא, לא, לא, תגיד לי, מה אתה רוצה? הגיע... בן איש חי, אמרנו משהו קרוב לזה. טוב, הגיע הזמן קריאת שמע. נזכור את התלמידה של רבי עקיבא, נפטרים בזמן הזה כל יום 800 אנשים, זה 800 תלמידי חיים. אני קשה, אני מאמין יותר כאלה שמשם. חובה, חובה. אתה מסתבר, כן, נכון, אתה מסתבר. מה יכול? שלא עשו אספור, זה כאילו מה, יש לנו את ההורים, זה לא אנשים קטנים. נכון. כל פנים, אה? תלמידי רבי עקיבא, כתוב בגמרא שנפטרו עד שלא נהגו כבוד זה בזה. 24,000 בתוך 33 ימים. לפי החשבון יוצא שמתו כ-800 תלמידי החיים כל יום. 800 הלוויות. 800. אמרו שזה בגמרא בחורים, 14-15. זה ילדים בני 14-15. די, לא יודע, לא יודע, מה כתוב תלמידים? בדיוק קראתי בחוברת של מדי חודשו, של הישיבה. מה? בחוברת של מדי חודש בחודשו, של הישיבה. הגיע אליך. כן, אז מגיע עכשיו מספר על... שבאו לחזון איש, כאילו, מהממשלה, הצבא, לפני 67, שאמרו, הולכים להשמיד את המדינה וזה. הוא בא לבקש לי שלפחות שהאברכים יהיו קברנים וציפו לעלינו לעלינו עדים. אז הוא אומר לו, אין צער, לא יקרה כלום, הכל יהיה בסדר. אומר לו, לא צריך בכלל ל... אז הוא יצא מחוזק משם, זאת אומרת, יצאו מהפגישה הזו מחוזקים. זה הרמות הסיפור. מה? הרמות הסיפור. גם בעלון, בעלון. בעלון, בעלון, בעלון. זה הרמות הסיפור. בעלון בית נעים על השבוע. אני שמעתי את הלאה, לא שמעתי הכל. בטלפון לא שומעים טוב. לא, לא זה, לא זה. באינטרנט... ממש חוברת שלמה שקוצבת כל חודש. הייתי בסוף הלכתי, לקחתי סנדל עם הטלפון, לא שמעתי ברור. בדרך כלל באינטרנט שומע יותר טוב. ברור חושב שיש בעלות בכל. דרך אגב, כאן הייתי מתחיל יותר ויותר לקרוא. בהתחלה הבאתי מביא קצת, היה נשאר עוד. הבאתי הרבה, זה 40 עלונים. איזה הנמלת. בית נאמן, כן. זה מוציא את זה פה במושב. זה דרך המושב. הרב חננאל זי, בסופו של הרב חננאל. לקח את זה השכמו. זה הוצאה דרך אגב מאוד מאוד גדולה. שבוע זה הגיע ל-30,000 עלונים. והיה עוד ביקוש. והיה עוד ביקוש. הייתי בהשכרה בבאר שבע של סבתא שלי. אז יש שם מישהו שאמר, תגיד לי למה מוציא את העלון? הוא עוד שטות וכם, עכשיו אני על לבן, אבל הוא לא רואה אותו, אבל אי אפשר, זה לא מקובל. אנשים כאילו מזהבים אמר. הוא ייקח לעצמו את היוזמה הזאת, הוא עם תרומות, אנשים תורמים. תורם ושאר, אבל זה גם בכסף הדבר, זה גם נייר מיוחד. כן, נכון, הוא עשינו את זה בזול, 30,000 עלונים יצא לו 6,000 שקל. שחורים טובים יחסית, בשום בית דפוס אין דברים כאלה. עזוב, זה מצווה גדולה מאוד לעזוב, כי זה ממש, יש בזה ניקוי ערבים מאוד מאוד גדול. עוד מאוד, יש שם מלא, מלא הלכות, מלא השקפה, מלא מוסר. זה לא מוכן לא רואה את זה. כיף לקרוא את זה. לא, בהראל, הייצור גרפי של הראל, איזה שעושים גם את הכיף. לא מוכן, אין לו עורך את זה. לא, לא, לא. הנה, כתוב. ביוזמה שלו, ככה לעשות את היוזמה הזאת. הוא כאילו הריץ את זה לפועל. טוב, אז בואו נחזור אלינו. אז לענייננו, אז הגמרא אומרת, אדם שחופר קבר למת, פטור מכל המצוות. ממשיכה הברייתא, ברגע שמגיע הזמן קריאת שמע, עולה מהבור שהוא חפר שם, נוטל ידיו, מניח תפילין וקורא קריאת שמע מתפלל. ככה כתוב הברייתא. עכשיו הגמרא מקשה, הגוף הקשיא, הגוף הקשיא, זה לא מובן, הרשע והספר. רשע אמר פטור, וספר חייב, איך יתנחה, תחליטו, פטור או חייב? אמרת שמי שחופר קבר למת, עושה גם מצווה, פטור מן המצווה. אומרת הגמרא הלאה קשיא, ספר בתרי ורשע באחד.
מה שאמרנו שפטור, מדובר באדם אחד שחופר את הקבר. אדם אחד שחופר את הקבר, הוא לא יכול להפסיק בית לקריאת שמע ותפילה. אז לכן הוא פטור מכל המצוות. אבל אם יש שניים שחופרים, אז יעשו משמרות. מגיע הזמן קריאת שמע, ראובן עולה, קורא, מחליף אותו, ואחר כך יורד. אחר כך השני עולה, קורא קריאת שמע, ומקיימים את הקריאת שמע ומצווה כמו שצריך. ואז אין קושייה, הברייתא מובנת. אבל מה הקושייה עכשיו על רב? מכל מקום קשייה לרב. למה? כי בברייתא אנחנו רואים מה הסדר של הדברים צריך להיות. הגיע הזמן קריאת שמע, נוטל ידיו, מניח תפילין, קורא קריאת שמע מתפלל. כלומר, הנחת התפילין מיד אחרי נטילת ידיו לפני קריאת שמע. ואילו הסדר יום של רב מה היה? הוא היה נוטל ידיו, קורא קריאת שמע ומניח תפילין ומתפלל. למה ככה? אז רבה, בזמן קריאת שמע צריך שיהיו תפילין עליך. למה אתה הולך לתפילין בין קריאת שמע לבין התפילה? זה קושייה על רב. אומרת הגמרא, רב כרבי יהושע בן קורחה סביר הלב. דאמר, עול מלכות שמיים תחילה, ואחר כך עול מצוות. אומרת הגמרא, רב, הגמרא מנסה לתרץ. רב סבא כמו רבי יהושע בן קורחה, לכן הגמרא כאן הביאה את זה כאן. רבי יהושע בן קורחה הרי אמר לנו כלל, קודם כל צריך האדם לקבל על עצמו עול מלכות שמיים. קודם כל תקרא שמע ישראל, תקבל עליך עול מלכות שמיים. אחר כך, והיה עם שמוע, תשמעו, תקיימו את המצוות, זה עול מצוות. אבל קודם כל קבל מלכות שמיים. אז רב גם כן הלך בעקבותיו. קודם כל היה קורא קריאת שמע שיש בה עול מלכות שמיים, קבלת עול מלכות שמיים. ואחר כך היה מניח תפילין שזה קיום המצוות. בדיוק המעשה, ככה הוא עשה. לכן הוא עשה כך. ולכן אמי, זה חולק על הברייתא. רב, זכותו, הוא סובר כמו רבי יהושע בן קורחה. רבי יהושע בן קורחה היה תנא, אז הוא יכול לחלוק על הברייתא. אומרת הגמרא, זה לא תירוץ טוב. אמר דאמר רבי יהושע בן קורחה, להקדים קריאה לקריאה, קריאה לעשייה, מי שמעת ל... אומרת הגמרא, רבי יהושע בן קורחה על מה דיבר? תסתכל, תתבונן בדברים. רבי יהושע בן קורחה דיבר על קריאה של פסוקים. יש לך פסוק של קריאת שמע. יש לך פסוק ביום שמוע וביום. אז בקריאה של הפסוקים תקדים את עול מלכות שמיים, שזה שמע ישראל, לעול מצוות, לביום שמוע וביומר. אבל במעשה בפועל, ודאי שקודם כל יש לך לפניך מצווה של הנחת תפילין. מי אתה ניח תפילין? אל תחכה לקריאת שמע. אבל בקריאת שמע יהיה עליך גם תפילין. אבל למה את המצווה שיש במעשה תדחה לזמן אחר? קודם כל תקיים אותה, ואחר כך תעבור למצווה שהיא באמירה ואלמה, שהיא פחות חשובה. אז זה רבי יהושע בן קורחה לא דיבר. זה קושיית הגמרא. אז חוזרת הקושייה, רב, למה היה מניח תפילין אחרי קריאת שמע? היה צריך להניח תפילין לפני קריאת שמע. ותו מי סבר לה כרבי יהושע בן קורחה, והרב חייא בר אשי. והאמר, נכון, צודק. והאמר רב חייא בר אשי, זמנין צגיאינא וקיימנא קמיה דרב. הוא מקדים, הוא משיידה, ומברך, ומת נילן פרקין, ומנח תפילין, והדר קרא קריאת שמע. ואת הגמרא, הנה, רב חייא בר אשי סיפר לנו זמנין צגיאין. מה זה זמנין צגיאין? פעמים רבות. זמנין זה פעמים, צגיאין הרבות. כלומר, לא פעם אחת תגיד לי פעם אחת, לא, הרבה פעמים. מה? אבא קיימנא קמיה דרב. אני הייתי משמש, הייתי תלמיד שלו לפני רב, ואני ראיתי אותו מקדים, הוא היה מקדים, קם השכם בבוקר, משה ידה, נוטל ידיו, מברך, מה מברך? מברך בקוד התורה, עושה עם התורה. הוא מת נילן פרקין, ואז מוסר לנו שיעור לפני התפילה, בנץ, לפני התפילה של הנץ, הוא מנח תפילין, ואחר כך קורא קריאת שמע. אז מה אתה רואה מכאן? שהוא היה מניח תפילין קודם קריאת שמע, ככה הרב היה עושה תמיד. ככה גמרא מקשה, אה? אין עקביות בינינו. אז לא מובן, מה זה נקביות? הוא אומר שהוא ראה אותו הרבה פעמים עושה ככה. אבל הוא אומר שהוא ראה אותו הרבה פעמים עושה ככה. וגם הוא ראה, לא? בוא נראה. אומרת הגמרא, וכי תמה בדלמתה זמן קריאת שמע, אם כן, מה יעשה דתה דרב חייא בר אשי? אומרת הגמרא, אולי תנסה לדחות לי. מה שרב חייא בר אשי ראה אותו, שהוא הניח תפילין, קודם קריאת שמע, זה היה מקרה, כמו שאתה אומר, חד פעמי. ולמה? כיוון שעדיין לא הגיע זמן קריאת שמע. עדיין הגיע זמן קריאת שמע, אז מה עושים? הרי זמן ציסית ותפילין, זה זמן קודם לקריאת שמע. קריאת שמע, הזמן שלה זה סמוך לנץ החמה. כמה דקות מהזמן שתסיים אותה, תיכנס, תשאר לתפילה גל ישראל, אשר סיימת תפתח. אז רב, עדיין לא הגיע הזמן, אז זה בטוב, בינתיים בוא נניח תפילין. אז לכן,
רגע. לא הגיע הזמן קריאת שמע. לא הגיע עדיין זמן קריאת שמע, אז לכן הוא הניח תפילין קודם קריאת שמע. אבל מתי שכבר מגיע זמן קריאת שמע, אז לא, הוא מקדים את קריאת שמע, כיוון שזה עוד מחוץ שמע, ואחר כך מניח תפילין. אז אם כן, אין ראיה, אין קושייה מרב. רב, כן, זה היה משהו חד פעמי. אומרת הגמרא, לא, זה לא ייתכן. למה? אם כן, מה יעז הדתה דרב חייא בר אשה? כלומר, אם כן, מה העדות? מה מעיד לנו רב חייא בר אשה? הרב חייא בר אשה לא בא לספר לנו סיפורים סתם. הוא בא ללמד אותנו הנהגה של רב, כדי שאנחנו ניקח אותה לעצמנו. עכשיו, אם זה קרה משהו חד פעמי, אז מה הוא בא לחדש לנו? מה, אתה רוצה שנעשה משהו חד פעמי שרב היה עושה? הרי אתה אומר שבאמת, קודם כל צריך לקרוא קריאת שמע. ומה שרב קודם כל הקדים תפילין... לא, הוא לא אומר שזה חד פעמי. אה? הוא לא אומר שזה חד פעמי, הוא אומר שזה היה לפני זמן קריאת שמע. לא אמר לנו את זה. איפה רב חייא? רב חייא בר אשה לא גילה לנו את זה, הוא אמר סתם, אני הייתי הרבה פעמים. אז למה זה מת מילה פרקים ומה תפילין? לפני התפילה, עוד לפני שהוא קורא קריאת שמע, הוא לא לומד. אתה יכול לעשות את זה, להקדים את הלימוד לפני קריאת שמע. רק בקריאה שלא הגיע זמן. אולי הוא לא... מוכרח כאילו שהלימוד היה לפני התפילה. מן הסתם. צדיקים היו תמיד לומדים בזמן לשלב את הלילה עם היום. השאלה גם אם הוא היה... יש מפה יוצא משתעשע, לא? כולם היו מתפללים בזמן הזה. נראה לי שזה יותר היה שזה קורה ככה. טוב, תמשיך בקר שלנו. רגע, מה נראה? יש יחידות בסדר? אין בעיה שזה מה שאתה אומר, בוודאות. שם כבר סיין. לא מראה. הוא לחץ. סליחה, חצתי יחידים. אחת, שתיים, שלוש, שתיים, שתיים, ולפי דבריך, אז מה הוא בא ללמד אותנו? מה הוא בא ללמד אותנו? אז באמת, יאללה, הגיע, אלוהים, זה לפני הנץ, לפני הנץ, אז הגיע הזמן באמת כאלה תפילים. הגיע זמן תפילין, קריאת שמע עוד לא הגיע, זה לא יכול להם לומר תפילין, לא יכול להגיד קריאת שמע. אז מה אנחנו נלמד? ולכן הוא מקדים תפילין לקריאת שמע, זה הסיבה. אבל איך אני... אבל בזמן רגיל שהוא כבר ביום, והגיע זמן קריאת שמע, אז הוא יקדים קריאת שמע לתפילין. אבל איך אני יודע את הדבר השלילי, שאם הגיע הזמן, אז קודם כל לקרוא קריאת שמע? מה מי בהתחלה אמר את זה? לא, בסוף זה היה ראשי. כן, אבל לפני כן? אז הגמרא, הגמרא. הגמרא אמרה, שרב היה נוהג ככה. כן. עכשיו, זה היה, לגבי רב חייא, זה... אני לא יודע, אפשר להוכיח, אפשר לא, אבל... זה נראה שזה היה לפני, כלומר, עוד לא הגיע זמן קריאת שמע, ולכן הוא הניח תפילין. הניח תפילין תוך כדי שהוא מלמד את השיעור. ברגע שהגיע זמן קריאת שמע, הוא קורא קריאת שמע. אתה צודק, אבל הוא לא אמר בלשון שלו, לא הכניס בלשון שלו את הדבר הזה, שתלמד מכאן, שדווקא כאשר עדיין לא הגיע הזמן קריאת שמע, אבל אם הגיע, אל תעשה ככה. אתה צודק שמתוך הדברים שלא מובן, שהזמן שהוא מדבר עליו, זה שעדיין לא הגיע הזמן קריאת שמע. למה? כי זה מוקדם בבוקר, אתה צודק, כבר לפני התפילה. אבל איך אני אדע שאם כן הגיע הזמן קריאת שמע, אני צריך לשאול את הסדר. זה כתוב במשנה. אני אומר, דוחה בקש. אתה סולק? הוא נהג ככה, כי לא היה לו אפשרות לקרוא קריאת שמע. זה התחילה שלי, אתה עכשיו מקשה עליי, למה שם אני אמרתי לך שבקדים קריאת שמע לזה? לא, הגמרא שואלת שאלה כזו. הגמרא שואלת, רב, כאן אנחנו רואים שהוא היה קודם כל מניח תפילין, ואחר כך קורא קריאת שמע. ולמעלה ראינו לא ככה. יפה. עכשיו הגמרא רוצה לדחות, אולי מה שרב קודם כל הקדים הנחת תפילין, זה כיוון שעדיין לא הגיע הזמן קריאת שמע. עכשיו אומרת הגמרא, זה לא ייתכן. למה? כי אם כן, מה חידש לנו רב חייא בר אשה בהודעה הזאת? הרי רב חייא בר אשה מספר לנו מה נוהג רב. אם בשלמה, אם ככה צריך לעשות תמיד, אז מובן מה הוא בא לומר לנו. אבל אם זה היה מקרה חד פעמי, שבגלל שרב קם מוקדם, ועדיין לא הגיע הזמן של קריאת שמע, אז מה רב חייא בר אשה בא ללמד אותנו בדבר הזה? הרי מהמעשה הזה לא נוכל ללמוד לכל המצבים, אלא רק למקרה שעדיין לא הגיע הזמן קריאת שמע. ואת הנקודה הזאת רב חייא בר אשה לא הדגיש. כלומר, רב חייא בר אשה אמר סתם,
רב, זה היה המנהג שלו. אין לכן עמי, יכול להיות באמת שלפי האמת, זה בגלל שעדיין לא הגיע הזמן קריאת שמה. אבל מי ששומע את הסיפור הזה, לא יעשה את החשבון הזה. שכאן, כיוון שזה היה לפני קריאת שמה, אז ככה צריך להיות הסדר. ואם הגיע הזמן קריאת שמה, צריך להשתנות. את החשבון הזה, מי ששומע, לא יעשה. זה הנקודה של הגמרא. אז הגמרא אומרת לו, זה לא קושייה. למה? כי רב חייא בר אשה בא לחדש לנו חידוש. מה הוא בא לחדש לנו? להפוקה ממאן דאמר למשנה אין צריך לברך. כמה שמלן דאף למשנה נמיד צריך לברך. אומרת הגמרא, לא, אני אגיד לך, לעולם באמת. מה שרב חייא בר אשה סיפר לנו על רב, זה היה משהו חד פעמי. שרב עשה, כיוון שעדיין לא הגיע הזמן קריאת שמה, אז רב הניח קודם כל תפילין, אחר כך קרא קריאת שמה. אז מה רב חייא בר אשה בא ללמד אותנו? אה? אומר זמרים סגרים. כן, כמה פעמים, בכל הפעמים האלו... עכשיו חד פעמי. אה? ועדיין נחשב חד פעמי. לא חד פעמי, אלא בכל הפעמים האלו, יכול שזה יהיה הרבה פעמים, אבל בכל הפעמים האלו יש מכנה משותף, שהסיבה הייתה שם כיוון שעדיין לא הגיע הזמן קריאת שמע. ולמה? כמו שאמרת, שהם היו רגילים ללמוד לפני עוד השחר, אז נמשך ככה. זה הסיבה. עכשיו אומרת גם, תחזור הקושייה, אז מה רב חייא בר אשה בא ללמד אותי בדבר הזה? כאילו, מה החידוש? מה הוא בא להעיד לי? אם זה בגלל שלא הגיע הזמן קריאת שמע, אומרת הגמרא, הוא בא ללמד אותך, שתדע לך, שצריך לברך ברכות התורה גם על משנה. למעלה, בדף י"א, נראה לי כמדומי עמוד ב', ראינו מחלוקת. על מה צריך לברך ברכות התורה? יש אומרים, רק על פסוקים מהתורה מברכים ברכות התורה. אבל על המשנה לא. יש אומרים גם על משנה. אבל על גמרא לא. יש מחלוקת. להלכה למעשה, כל דבר שיש בו לימוד תורה, פסוק, מדרש, הלכה, לא משנה מה, צריך לברך ברכות התורה. אסור לומר קודם ברכות התורה, דבר הלכה, אפילו שהוא לא מהתורה. סתם הלכה פסוקה. גם ככה היום, אתה מברך בבוקר לכל היום, אז מה זה משנה? לא, אדם שקם מוקדם, אבל לא הגיע לזמן שתפילה, לא הולך לתפילה, רוצה לפתוח סבב וכדומה. ולא יגיד איזה משהו בשביל לצאת לכל הדעות, כאילו? מה מה? לא יגיד איזה פסוק מהתורה או איזה משהו של לצאת כל הדעות, כי נגיד אומרים את זה בהתדבר הזה אחרי ה... כן, נכון, אומרים את זה כדי להסמיך, לא, זה משהו אחר, לא לצאת לדחוב את כל הדעות, אלא כיוון שיש אומרים שצריך להסמיך את הלימוד תורה ישר לברכה, אתה מברך, כמו קדימה, תתחיל ללמוד, מה אתה עכשיו צריך לבית הכנסת, מתניעת את הרכב, הולך פה, שם, תתחיל ללמוד, אז לכן מסמיכים את זה אחד לשני, זה הסיבה. אבל הלכה למעשה... סתם ככה נגיד באמצע הלילה שבן אדם מתעורר, לא צריך... אדם שבאמצע הלילה רוצה ללמוד, קם ורוצה ללמוד? חייב. חייב לעבוד לתת. לא, ברור, כן. גם עכשיו, גם נגיד עכשיו סתם נגיד לקרוא איזה עלון או משהו כזה. אם הוא קורא רק בעיניים, אז לא. אבל אם הוא קורא... בעיניים מותר לקרוא בלי... בעיניים מותר, הרהור לא של לימור דמי. לשמוע, הרהור גם לשמוע, כן. גם לשמוע, זהו, אני שומע שזה לא היה לשמוע. אלא כן, אתה בדרשה... לא, נגיד סתם ברדיו או משהו. אין חשש שאתה נדבר, תדבר עם עצמך. לא, אני שומע. כל הבעיה היא שתדבר. דברי תורה, בדיוק. אבל אם זה עירור, עירור דווקא דיבור דמי, אתה יכול להיער בדברי תורה. בסדר? אז נחזור לעניינים. אז בגמרא למעלה הביאה מחלוקת בזה, האם על משנה צריך לברך ברכות התורה או לא. אז רב חייא בר אשה רצה לחדש לנו, דע לך, רב שהיה מלמד אותנו, מה הוא מלמד אותנו? משניות היה מלמד, הרי פעם זה משהו שונים. היום אנחנו לומדים את הגמרא, אחרי שכבר הם אמרו את הגמרא, אנחנו לומדים אותה. אבל בתקופה של רב, הלימוד תורה שלהם היה, זה היה משניות. מתני לן פרקין, הכוונה שונה לנו משניות, את הפרק שלנו, שאנחנו לומדים בישיבה. ורב היה מברך ברכות התורה. אז אם כן, זה החידוש שרב חייא בר אשה בא לחדש. כלומר, לעולם, רב, מה שעשה, שהניח תפילין קודם קריאת שמע, זה בגלל שעדיין לא הגיע הזמן קריאת שמע. אבל אם היה מגיע הזמן קריאת שמע, הוא היה קודם כל קורא קריאת שמע כמו שראינו למעלה. ומה רב חייא בר אשה בא ללמד אותנו בהודעה הזאת? להגיד לך שגם על משנה צריך לברך ברכות התורה. אומרת הגמרא, מכל מקום קשיא לרב. אומרת הגמרא, אחרי כל הפלפול שלך, יש קושייה על רב. איך רב ראינו למעלה שהוא קודם כל קרא קריאת שמע ואחר כך הניח תפילין? הרי ראינו בברייתא שזה לא סדר הדברים, כמו שאנחנו עושים היום, קודם כל מניחים תפילין ואחר כך מתפללים יום, קריאת שמע והכל. למה רב עשה להפך? אומרת הגמרא, שנוחה הוא דעבית. מה הכוונה שנוחה הוא דעבית? רש"י אומר, השליח קלקל. מה הכוונה? היה איזה אדם אחד כנראה, רב היה בבית מדרש, מלמד תורה, ואיזה אדם שהוא ממונה להביא אותו תפילין. הוא התאחר פתאום איזה פנות, הוא התעסק באיזה דברים, ואיחר את המועד. הרב רואה שעוד מעט מגיע הזמן קריאת שמע, הוא אמר, אני אפסיד את הקריאת שמע בהנץ,
אז לכן, מה רב עשה? התחיל קריאת שמע. תוך כדי שרב אומר קריאת שמע, פתאום השליח מגיע עם התפילין ביד שלו. אז אחר כך שסיים קריאת שמע, הניח את התפילין ועמד להתפלל. זה היה מקרה חד פעמי. אבל לעולם, קודם כל, כמו שאנחנו עושים היום הלכה למעשה, קודם כל מניחים תפילין, ואחר כך קורא קריאת שמע, התפללים כל סדר התפילה. כן, אומרת הגמרא, אמר עולה, כל הקורא קריאת שמע ולא תפילי, כאילו מעיד עדות שקר בעצמו. אמר רב חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, כאילו הקריב עולה בלא מנחה, וזבח בלא נסכים. כן, אומרת הגמרא, האדם שהוא קורא קריאת שמע בלא תפילי, כאילו מעיד עדות שקר בעצמו. מה הכוונה? שהוא אומר לא הכוונה בעצמו, אלא הכוונה חס ושלום, כאילו מעיד עדות שקר על הקדוש ברוך הוא חס ושלום. הגמרא דיברה בלשון נקייה, למה? כי מה שאתה אומר בקריאת שמע, וקשרתם להיות על ידיך. כלומר, הקדוש ברוך הוא ציווה בתורה, וקשרתם להיות על ידיך. ואת הטפות בין עניך. נו, איפה, איפה התפילין? אם באמת הקדוש ברוך הוא ככה אמר, אז למה אתה לא מניח תפילין? אלא ודאי, שמה שהקדוש ברוך הוא אמר זה סתם, כביכול שקר, חס ושלום, כן? זה אדם, זה אדם שהוא קורא קריאת שמע בלי תפילין. אז למה בערבית? מה? בערבית. טוב, אחרי שקראת פעם אחת, זהו. אתה חתמת, עשית חתימה שזה אמת. כן, אבל הערבית זה היום של מחר. מה? הערבית זה היום של מחר. זה לא זמן צבי. מה יום של מחר? הערבית זה היום של מחר. כאילו, היום החדש. כן, לא, לא, שייך ליום הזה. מה אתה יודע, תפילת הרי כנגד הקורבנות תקנו אותם. אז למה ש... אז אומרים אבל תמיד אומרים שהלילה שייכת ליום המחר. אומרים מה? שהלילה שייכת ליום המחר. ודאי, ודאי, אבל תפילת ערבית כעיקרון היא שייכת לקורבן של היום. הרי למה כנגד, מה כנגד תפילת ערבית? כנגד האיברים ובדרים שעדיין ממשיכים להתעכב במשך הלילה, נכון? כן. כנגד זה תקנו. מתי, של איזה יום הקורבנות האלה? כל יום. של היום הזה. יתרה מזו, מתי אפשר להתחיל להתפלל תפילת ערבית? לא רק בהנצאת הכוכבים, אפשר כבר לפני. פלג המנחה כבר. פלג המנחה זה יוצא היום בשעה בערך 6:30 כבר אתה יכול להתפלל ערבית כעיקרות. אם אתה התפללת מנחה גדולה, שלא יהיה בעל יותר סתרה. אתה כהן, אז בית המקדש צריך לדעת כל הדברים. אני פותח מכללה עכשיו לכהנים. מכללה לכהנים. מכללה לכהנים. כן, לבית המקדש. לענתות. אה? לענתות. טוב, אז זה צריך להקפיד על העניין הזה, קריאת שמע ולא תפילין. לא קורה הרבה פעמים לכאורה. היו שאלו, הרב עובדיה יש לו תשובה בזה, לגבי קריאת שמע של קורבנות. קוראים קורבנות, יש הרבה שקוראים את הקורבנות ככה תוך כדי שהם תרגנים פה ושם התפילה, או בדרך אפילו, בדרך דברים יוצא שאתה קורא קריאת שמע, את הקריאה של הקורבנות. אז מה, אתה אומר קריאת שמע של קורבנות בלי תפילין? איך ייתכן דבר כזה? אז הרב עובדיה אומר, אין בזה בעיה. למה אין בזה בעיה? כי בקריאת שמע של הקורבנות בדרך כלל קודם כל אתה לא קורא את כל הפרשה, אתה קורא רק פסוק ראשון. כל הבעיה של מעיד עדות שקר בעצמו, זה כיוון שאתה קורא את כל הפרשה, ואתה אומר, וקשרתם להיות על ידיך. נו, איפה וקשרתם? איפה את הטפות בין עניך? עדות שקר. אבל כאשר אתה אומר את הפסוק הראשון, קבעת מלכות שמיים, אין לזה בעיה. ויתרה מזו, גם אדם שהוא חושש שלא יגיע הזמן ויפסיד את הזמן קריאת שמע, מותר לו להגיד את הפרשה הזאת בלי קריאת שמע. למה? כי אתה באמת לא מתכוון לצאת בידי החובה, אלא רק על צד הספק. יכול להיות שאני אספיק לזמן ואני אקרא אותו כמו שצריך בבית הכנסת. רק על צד החשש של הספק אני קורא אותו מעכשיו. אז לכן אין בזה בעיה גם כן. זה לגבי קריאת שמע של קורבן. אומרת הגמרא, רבי יוחנן אומר, כאילו הקריב עולה בלא מנחה וזבח בלא נסכים. רק כידוע, כל קורבן שמקריבים בבית המקדש, נסכים. יש קורבנות שמקריבים איתם נסכים. עולה, יש את הנסכים, נסכים זה היין שמנסכים לגבי המזבח. או יש קורבנות שמביאים איתם עוד מנחה, כל מיני קורבנות. דוגמה, קורבן תודה, יש איתו גם כן את לחמי תודה. יש הרבה קורבנות שיש להם גם כן מנחה, שבועות, יש את הקורבן שלו. אז לכן רבי חנן אומר, זה לא כזה חמור, מי שקורא קריאת שמע ולא תפילין, זה לא כאילו מעיד עדות שעד כדי כך כזה חמור. אלא מה? זה כאילו עשה מצווה שלא בשלמות. כמו אדם שמקריא, חצי מהחיוב שלו, חייב להביא קורבן בנסחים, מביא את הקורבן. סכים הוא לא מביא, איפה, לא סיימת, תסיים את המצווה. עושה בתשלומים. עושה בתשלומים, כן. אז גם כן, עושה בתשלומים. אז לכן, לפי רבי יוחנן, זה לא כזה חמור. למה? הוא לא גומר את המצווה, לא? הוא לא גומר את המצווה. הוא לא גומר את המצווה, זה לא כאילו מעין עדות שקר. הוא לא עושה את המצווה בשלמות. זה קרה את שמה, אבל לא עושה את בשלמות. זה ככה המפרשים מסבירים את ההבדל ביניהם. אבל הלכה למעשה, מי שישים לב, הלכה נפסקה.
מעולה שאמר מי שקורא קריאת שאלה כאילו מעיד עמיד שקר, לכן צריך לשים לב לדבר הזה, אה? אבל למה דווקא עם תפילין ומה עם ציצית? אני גם כתוב שם. קריאת שאלה אין ציצית, לא כתוב ציצית. אנחנו חושבים שאתם ציצית אותה, לא תלוי בזה. אבל ציצית זה לא חובה עליך, אלא אם יש לך בגד עליך של ארבע כנפות, תטיל בו ציצית. אז מה זה החלק האחרון? ביומר? מה זאת אומרת החלק? ביומר. כן, ביום, נכון, פרשת ציצית. אם יש לך בגד, אבל לא, יש שם עוד דבר, פרשת ציצית. ממש שאלה שלך. למה? זה עדות שקר? כן, למה? אני אומר, זה לא עדות שקר, למה? כי הפסוק אומר מה? ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם. כלומר, אם יש לך בגד עם ארבע כנפות, אתה צריך לשים פה ציצית. אבל אם אין לך בגד עם ארבע כנפות, אתה לא חייב בציצית. אז למה בית תפילין זה חובה? למה? איפה בית תפילין כתוב? תפילין, זה חובה, הוא קשרת לראות על ידיך. להיות עטפות בעיניך, חובה על כל יהודי להניח תפילין כל יום. לא כמו ציצית, אין דבר, זה ההבדל ביניהם. זה ההבדל ביניהם. כן. גם אולי קריאת שמו של אורבי. מה? בסדר. אולי קריאת שמו של אורבי. מספיק פעם אחת. ברגע שקראת קריאת שמו עם תפילין, אמרת שמה שאתה קורא, זה נכון, זה בסדר גמור. בשישי שבת. בסדר, מספיק. גם בשישי שבת, הנה, בשבת, בשעות בבוקר. שעות בבוקר זה לא זמן של תפילין, אתה פטור בתפילין. אתה מבין? יש לך מוסף. אם אתה חייב בתפילין, ואתה אומר, וקשרת להיות על ידיך היום, אתה חייב בתפילין, כל יהודי חייב להניח תפילין בבוקר, בתפילה. אתה לא מניח תפילין, קורא קריאת שמה, איפה הוא קשרת להיות על ידיך, איפה זה תפות בין הניחה, זה עדות שקר. אבל בשבת אני פטור מהנחת תפילין. איפה כתוב? אה? איפה פטרו אותם? לא הבנתי. איפה כתוב שפטרו אותם? איפה פטרו אותם? הגמרא דורשת שפטרו אותם, עם איזה פסוק הגמרא דרשה את זה. נגיד שמוסף זה במקום תפילין. כן. והיה לראות על ידיך, יצאו שבתות לימים טובים שהם עצמם עוד, ככה רבי עקיבא אומר. אבל כמו שמוסף בראש חודש, מורידים תפילין ואומרות מוסף בלי תפילין. נכון, נו, מה הבעיה? עכשיו, אין לנו שקר, עכשיו המוסקה הרי יש לי תפילין. אני חושב שעשה גם זה גם יותר על פי הקבלה גם, כעיקרון. טוב, יש כאן נושא הלכתי שמצוי הרבה בכל מיני מקומות, שלכאורה אנחנו רואים מרב, כפי מה שקראנו עד עכשיו, שמה היה הסדר של רב? קרא קריאת שמה, ופתאום השמה שהביא לו את התפילין, הניח תפילין ואז התפלל. רגע, מתי הניחת את התפילין? הרי קריאת שמה, גל ישראל, השם ספטה תפתח, מתי הניחת את התפילין? מה, הפסקת בין גל ישראל, השם ספטה תפתח? מתי, איפה הניחת את זה? יש מחלוקת בפוסקים בזה. יש אומרים באמת, שכיוון שנראה בהמשך בגמרא... לא כתוב פה שהתפלל. אה? מצלה זה התפלל. מצלה זה התפלל, כן. תראה למעלה, אנחנו תפילין וסלה, אגב, מסלה. סלט. סלט זה בית כנסת. סלטי הוא בערותי. לא, יש בית כנסת, נו. נו, סלט בערבית זה בית כנסת. סלט, זה בית סלט. סלט אחרי, כן, סלט דבילה זלב. נכון, נכון. זנקת חדר. גם בערבית סלט. נכון. אז זה מחלוקת. בפוסקים. אדם לדוגמה שנדקר, שלאחר את התפילין שלו, את התנית שלו בבית. הוא יצא לקרוא קריאת שמע, מה יעשה? פתאום איזה מישהו, הגבאי פתאום ראה אותו, יש כזה מתביישים ללכת לגבאי, אתה בלי תלית, בלי תלית, לך לגבאי, תבקש ממנו. מתבייש, הגבאי רואה אותו, הוא מתחיל תפילה בלי זה, אמר לו, היי, יש לי תלית, יש לי תפילין. טוב, הוא יצא לי כבר קריאת שמע, מה עושים? יכול לברך, לא יכול לברך. אז איך פוסקים אומרים, הנה, מעשה רב, השמה שלו איחר את המועד. התחיל לקרוא קריאת שמע, פתאום הגיע עם התפילין, עצר רב, הניח תפילין, ואז עוד תפילה. אז אתה רואה שבשביל תפילין מותר לך להפסיק את התפילה, להניח, לברך. מי שמניח תפילין, נגיד לפלאג מנחה, בתפילות מנחה. זה משהו אחר. הוא צריך להגיד שמע? צריך להגיד שמע? לא חייב, לא. אתה הולך לקרוא תפילין, פעם אחת מספיק. לא, אני אומר בית קורא, יש כאלה שמניחים תפילין במנחה. אה, שלא הניח בבוקר? כן, מניחים ונניחים. אבל די, מי ש... אם היית אנוס מכל דבר, כל היום הוא תחל בניחים. לא, אבל שאלה אם... חייב לקרוא קריאת שמע. זה בטח, זה כמו שאתה מניח לבן אותם, אתה קורא שמע, בידבר, שמע. לא התחתנתי לנניח לבן אותם. זה בקרה אצלך. למה אתה קורא אותם במנחיים? זה לא קשור לחתונה, אוריה. זה לא קשור לחתונה. אני רואה את כל המניחים. הקלה תביא לך דברים אחרים. לא קשור, קשור. קשור לחתונה? אני יודע אם אתה תוך שבוע אתה מחתן. הרב עובדיה מקפיד בזה מאוד, הוא אומר שלפני חתונה לא להניח רבנותה. למה? הוא אומר, לשמור בקדושה על התפילין. אבל הראש השיבה אומר שהמנהג בחוץ לארץ היה, שכבר יותר מגיל צעיר, אפילו לפני החתונה כבר היו. למה? הרב עובדיה, אני חייב לתוניס, תוריין איפה ראה הרבנותה. אה? תוניס, בכלל לא הניחו. לא, הניחו, הניחו. כל הגדולים של תוניס. רבי חלפון כותב שהרבה הניחו. רק הרבנים. גם אנשים, אה?
רק הרבנים הניחו. למה? רבי ששי לא היה. הוא כותב, רבי חלפון... היה מניח שתיים ביחד. רבי חלפון כותב, ככה הייתי עברית כהונה, שיש עוד אנשים, הוא אמר שמותר לי כמה אנשים פשוטים להניח, ואין בזה בעיה. נמצא הרבה אחד, אם אני... יכול להיות שזה לא יתפשט, אתם צודקים, אולי יכול להיות שזה לא יתפשט כל כך בחוץ לארץ. בארץ זה כבר נהיה נחלת הכלל. לא, זה... כמובן. אדם שלי עצמי, זה אדם מראשמיים ותחליט. מה, מניח רק בבוקר? פעם אחת זה... לא, אני אומר, מי שניח בבינתם... אה, כן, ודאי, בזמן של השולחן... אנשים פשוטים לא עניין. נכון, ככה כתוב בשולחן הארוך, כתוב מי שירא שמיים ומוחזק בחסידות. כלומר, זה אדם מיוחד. אבל כבר מרן החידה מעידו, אומר, אני ראיתי בעד הרבה העידו. בארץ ישראל, כבר אנשים פשוטים, כל מי שיודע קצת ספר, מניח רבנותם, ואין בזה כבר יוהרה. פעם, בדורות ראשונים, שזה היה כחסידים, אני יודע, יבוא פשוט ילד, מי אתה, מה אתה מניח פלין רמטה כזה חסיד וקדוש, קודם כל תשמור דברים אחרים יותר טוב. אבל היום כבר אדרבה, זה נעשה כבר נחלת הכלל, וזה טוב, אדרבה, למה לא? כבר אין בזה יוהרה. על כל פנים, אה? אומרים למה מניחים הוא היה אחרי חתונה, התפילין של רבנותם? שיתרגל לשמוע דעה שנייה. שמה? שיתרגל לשמוע דעה שנייה. טוב, הנה, יותר דעה. יפה. טוב, על כל פנים, האור שיבה אומר, כיוון שברבנו אותם אתה לא שואל עם זה הרבה זמן. כמו שבתפילית של רש"י, אף אחד לא אמר, תקרא אם זה רק קריאת שמע, תתפלל במיד תורי. לא, אתה מחכה, אתה לא שבח, יש כאלה גם נשאר לתרום ישראל, אבל לא אומר לך תורי, אתה לא התחתנת, תורי, תורי, תורי. למה? אבל אתה אומר לי, למשל אם אני טוב. לא, תפילין רגילות אני אומר. אף אחד לא אמר למישהו עדיין רווק, איך שמגיע לנו שבח, עושה את השמונה הזאת, תוכל לצאת תפילין. לא, זה סדר התפילה, זה רגיל. זאת אומרת, גם אם רבנו אותם, תניח אותו לחמש דקות רק, להניח לקרוא קריאת שמע ולצאת ידי חובה גדולי העולם שסוברים כדעת רבנו אותם, אין בזה דבר נורא. ישמור את עצמו לשלוש דקות, חמש דקות, לא יקרה כלום. אבל הוא אומר, על כל פנים, לא להקדים יותר מדי. הוא אומר, מי שרוצה יותר מדי, לא יותר מוקדם מגיל 16. מגיל 16, אז אפשר לפני כן... מה זה בשכל עדיין? טוב, על כל פנים, נחזור לי, אנחנו נגנסנו יותר מדי. אם רבנו אותם קוראים עוד קריאת שמע? אה? כן. כשמניחים רבנו אותם קוראים. מי שמניח רבנו אותם אחרי ראשי, לא ביחד, אלא אחרי, צריך לקרוא קריאת שמע. ולמה? גם את זה ידבר. זה לא חובה. לא חובה, אבל מי שמניח שמה שצריך זה קריאת שמע. קריאת שמע עם כל הפרשיות, זה מה שצריך לעשות רבנו אותם. או יותר נכון, הפרשיות הראשונות, זה מה שחובה. ולמה? אני אסביר למה. כי למה אנחנו מניחים את רבנו אותם, משתדלים לנדר? כיוון שיש הרבה גאונים. רבנו תם זה לא תפילין שרבנו תם קם בבוקר והמציא. יש מאחריו להקה גדולה של פוסקים ראשונים וגאונים, כלומר למעלה מאלף שנה מסוברים שההלכה כרבנו תם. אז נכון שהמנהג כדעת ראשי, ככה ההלכה. אדם שיבוא לשמיים, יסמנו לו וי גדול, קיימת תפילין. אבל כיוון שיש עוד הרבה פוסקים שסוברים כדעת רבנו תם, הרבה גאונים, אנחנו רוצים לצאת לידי חובה כל השיטות. ולכן מניחים תפילין שרבנו תם. עכשיו אם כן, אתה מניח של רבנו תם. אז אם הלכה כדעת רבנו תם, ואתה לא קורא בהם קריאת שמע, זאת אומרת שאתה קראת קריאת שמע בהתחלה בלי תפילין, כי הלכה כרבנו תם. אז לכן צריך לחזור ולקרוא עוד בקריאת שמע, כדעת רבנו תם, שנמצא שקראת קריאת שמע עם תפילין ודאי, או ראשי או רבנו תם. להזמין לך? נתן. אל תזמין, תשאלה. לא, צהר. יש לי שאלה. אם אני עכשיו הנחתי תפילין, והיה מוסף כזה, זה ראש חודש. הורדתי את התפילין ושכחתי להגיד וידבר, בגלל שרציתי להשתלם עם ה... עכשיו הורדתי את התפילין, אני רוצה עכשיו צריך לחזור להגיד את זה, וידבר? וידבר לא רוצה. לא, לא. כיוון שוידבר זה לא חובה מעיקר הדין. זה לא חובה, בשולחן ערוך לא כתוב להגיד את זה. זה יותר לפי הקבלה. וכיוון שלפי הקבלה, אחרי שמתחילים מוסף כבר, קדושת כתר, אז מורידים תפילין. לא מניחים תפילין. ביום שישי מי שקורא שניים מקרא ואחד תרגום תפילין, אם שישי ראש חודש, לא חוזרים ומניחים תפילין. למה? ברגע שקברת מוסף, כבר יש הערה של ראש חודש, של קדושת כתר, זה כמו אות. כאילו יכול להיות גם רבנו תם? אה? גם רבנו תם. גם רבנו תם. לא תניח. אתה מניח לפני. יש כאלה מניחים בבית, לא מניחים ב... אז אולי רק לצאת ידי חובה יכול להיות, אני צריך לבדוק את זה, יכול להיות רק לרגע לצאת ידי חובת רבנו תם, אבל לא להמשיך ללמוד עם זה או משהו כזה. רק לצאת ידי חובה, צריך לבדוק את זה. ועל כל פנים, לא חוזרים להניחים תפילין, לא. רק קריאת שמע, אם קראת קריאת שמע זה משהו אחר, קריאת שמע זה יכול להיות. נחזור לענייננו, אז אדם שהגיע לתפילה, ובא בלי תפילין, בלי טלית, והגביים אביא לו, והוא כבר נמצא באמצע קריאת שמע, מה הוא עושה? אז בגמרא יש פוסקים שרצו ללמוד, מרב, הנה רב, קרא קריאת שמע, הביאו לו תפילין, הפסיק, אתה רואה אין בזה בעיה. אבל דחו את זה, אמרו, רגע, מי אמר לך קודם כל שרב ברך על התפילין? הוא הניח בלי ברכה,
הרי שסיים 18, אז הוא משמש בהם קצת, הזיז אותם קצת מהמקום, כדי שיחשב כאילו עשייה חדשה, וברך עליהם להניח תפילין. מי אמר לך שהוא הפסיק בדיבור של הברכה בשביל הברכה להניח תפילין? אותו דבר לגבי ציצית. אדם שדוגמה נמצא באמצע קריאת שמע, או באמצע זה, הוא יכול להתעטף בציצית בלי לברך, כדי שלא יהיה לו הפסק של הדיבור, ואחרי התפילה יזיק קצת הציצית על הגוף שלו, ויחזור ויברך על מצוות ציצית, להתעטף בציצית. אז אין ראיה מכן שרב הפסיק בדיבור. אז הלכה למעשה הרב עובדיה יוסף השלום כותב, לפי הספרדים, אדם שהביאו לו טלית ותפילין באמצע קריאת שמע, אז יכול להפסיק בין הפרקים. בין הפרקים. מה זה בין הפרקים? סיים יוצר המאורות, לא התחילה אהבת עולם, יעצור שם. ייקח טלית, יתעטף בברכה. יניח תפילין בברכה. למה? כי אנחנו יודעים שבין הפרקים, ישב השורים הקודמים, למדנו שאם בא מישהו שואל בשלומך, מותר לך להשיב לו, שלום עליכם, עליכם השלום. אז אם בשביל כבוד בשר ודם מותר לך להפסיק בין הפרקים, אז קל וחומר בשביל תפילין, בשביל טלית, להתפלל איתם, כמו שנראה בהמשך שהגמרא אומרת שמי שרוצה לקבל עליו עול מלכות שמיים שלמה, צריך שבתפילה יהיו עליו התפילין, יש כאן גם הטלית. אז לכן שזה צורך התפילה, מותר לך להפסיק בין הפרקים. אבל אם אתה לא בין הפרקים, זאת אומרת, סיימת קריאת שמע, ואתה כבר נמצא בברכה האחרונה, סמוך לגאל ישראל. אתה נמצא באמצע הברכה, אתה לא, אין לך לאיפה להפסיק. אם אתה תגיד ברוך אתה השם גאל ישראל, אין לך להפסיק בדיבור. ואתה גם כן באמצע הברכה, אז הרב אומר, כאן כבר אל תפסיק בדיבור. אלא מה? אם אתה עדיין נמצא באמצע הברכה האחרונה, עוד לא הגעת על ברוך אתה השם גאל ישראל, אתה נמצא בתהילות וכדומה, תתעטף בציצית בלי ברכה. תניח תפילין בלי ברכה. תתחיל להתפלל 18, עושה שלום, ותזיז את הציצית עליך, תברך, התעטף בציצית, תזיז את התפילין ותברך להניח תפילין. זה ההלכה. אם אתה כבר סיימת, ברוך אתה השם גאל ישראל, הלכה היא שאסור להפסיק בדיבור, אפילו לענות אמן, אפילו קדושה, שום דבר לא עונים אחרי גאל ישראל. למה? צריך להסמיך גאולה לתפילה. ככה למדו חכמים בגמרא. אז לכן אסור להפסיק בדיבור. זאת אומרת, שגם אם יביאו לך טלית ותפילין, אל תפסיק לברך. אז מה כן עושים? אז הרב עובדיה אומר כך, טלית אל תתעטף בה. למה? כיוון שבין גאולה לתפילה, יש עניין גם כן שלא להפסיק בזמן, אפילו בלי דיבור. צריך להסמיך, גל ישראל, השם שבאת תפתח, אל תפסיק בדיבור, וגם לא בשהייה. אז טלית, כיוון שהיא לא כל כך נצרכת לגוף התפילה, אל תתעטף בה. תשאיר אותה אחר כך. אבל תפילין, כיוון שתכף נקרא בגמרא שהיא חלק מהתפילה, יש עניין שיהיו על האדם תפילין בשעת תפילת 18, לכן אף על פי שסיימת גאל ישראל, תניח תפילין בלי ברכה ותתחיל להתפלל. ואז לא עשית הפסק בדיבור, עשית הפסק בשהייה קטנה, כיוון שזה צורך התפילה, ולא הפסקת בדיבור, אז זה בסדר. זה הלכה למעשה, זה מקרה מאוד שכיחים, צריך לדעת. טוב, נמשיך בגמרא, יש לנו עוד זמן. הוא הגיע, לא יכול. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חמד חשיר אומר, עשה קודש בכל מזלגות יסוד, תיכה, חימן את הרבי חוד שנאמר, אני חפש למעט מכל, זה תורה בידי. הנה כאן יכולים אותנו, כל השבן, אתם יכולים להקרים אותנו, כל ותיק של אורך השם, עשו בכלל שברכים, המילים בתורה, מהבוקר עד הערב, כל המצוות. גדל ויקדש רבה, גדל על בעקרותי ויבליר מלכותי ויתמח וקנה ויקרא משהי, וחייכון ונכון ובחיית לכל בית ישראל והגדל ומנקרים עמו אמן. יהיה שמי רבה מברך לעליו ולמלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתעלה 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 שמי דקודשי בריך. אמן. אלא מנקוד ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירה ועלמה במו אמן. אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון וכל תלמידי תלמידיון דיידים להסכים בעורת הקדישתא. די ויתרה, די ודי וכולתר ואתר, יהיה לנו ולכון ולכון ולשלמה, הנה מזל וחמד. וחיי לכם בן אדם ולכם מגודם אל העם הראש מראה והרב ומואמן. יהיה שלמה רבה משמעיה חיים וסבר וישועה ונחמה של דבר רפואה ואולה סבך הפרה וברוח והסלח. נראה כל עמו ישראל ומואמן. ראש השלום עם רומיו וביחמר כזה שמלם לכל עמו ישראל ומואמן. אמן. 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 אמן.